שהמודעות לדפוס הרגשי שלנו והמודעות למחשבות שלנו היא זאת שמאפשרת לנו להיות אנשים חופשיים. לכל אחד מאיתנו יש דפוסים רגשיים. מה הכוונה? יש אנשים שממחזרים אכזבה כל הזמן. יש אנשים שהם מתוסכלים כל הזמן. יש אנשים שהם חווים כיפוח פעם אחרי פעם. זה דפוס רגשי. לכל אחד מאיתנו, מה שאני באה להגיד, יש דפוסים שקובעים את איכות החיים שלנו. כי מה שקובע את איכות החיים שלכם זה הדפוסים הרגשיים שלכם, ולא איך אתם חיים. ואם בן אדם הוא מתוסכל רוב היום, יש לו איכות חיים מאוד ירודה. ולכן המודעות שלכם לדפוסים הרגשיים שמנהלים אתכם, לתבניות האלה שמכתיבות לכם את זה, שאתם כל הזמן מתעצבנים, או כל הזמן חסרי שקט. יש אנשים שכל הזמן עצובים, או יש אנשים שהם כל הזמן בדריכות לכל דבר נוראי שהולך להגיע. זאת איכות החיים שלהם. וזה נכון לגבי כולנו. אז המודעות היא הכרטיס שלכם לחופש. כי כשאתם תהיו מודעים איך כל אחד מכם פה מייצר את זה שהוא או היא כל הזמן מתאכזבים, או הוא או היא כל הזמן בחוסר ביטחון או בפחד, או היא או הוא כל הזמן באיזה עצב, ויש אנשים שהם כל הזמן בשוק. כשאתם תזהו, תהיו מודעים לתבניות איך אתם מייצרים את זה, אז אתם יכולים להיות אנשים חופשיים. ושוב, החופש זה כשיש לי בחירה. אני לא יכולה שיהיה לי בחירה שנייה לפני שאני מודעת.